רובין דף חוף דלת, אנחנו מתחילים בשורה התשיעית מלמעלה. אמרנו למעלה נטרו בו, היה לו שטח שהוקף לדירה יותר מבצע התאים, אם הוא נטע את רובו הרי הוא כחצר ומותר, כיוון שהאילנות זה שימוש של מגורים. אורחה להסתופף בצל אילנות תמיד. אומר רב יהודה, אומר רב אימי, והוא שעשויים מצטבלאות, שהאילנות האלה נטועים שורות שורות, ויפה נאה לשבת שם. ורב נחמן אמר אפילו שאף על פי שאין עשויים מצטבלאות. אומרת הגמרא, אמר יהודה איקלה לבי רב הונה בר יהודו, חזרנו להן יהודה, לא אבידי הצטבלאות. איזה שטח גדול שנטעו שם אילנות, אבל לא בשורות מסודרות. וכל מטלטלה בגביו, הם היו מטלטלים שם. אומר לי, לא סובר לומר, לא יודע, אבימי. אמר לי, אנו כרב נחמן סביר לי, שגם אם הם לא הצטבלאות, מותר לטלטל. אומר רב נחמן, אומר שמואל, קרפף יותר מבית צעתיים שלא הוקף לדירה. ועכשיו הוא פתח שם פתח לדירה, אבל הוא לא יכול לטלטל שם, כיוון שהגדר הזה גדר שגודר לא לצורך מגורים. איך הוא מחזיר בחזרה לגדר כאן שם שהוקף לדירה? כיצד הוא עושה? הוא מקלקל את הגדר. איך הוא מקלקל? פורץ בו פרצה יותר מ10. אם הוא פורץ פרצה עד 10, הוא לא קלקל כלום בגדר. אבל ברגע שהוא עשה פרצה יותר מ10, אין פה שם מחיצה. ועכשיו גודרו, הוא בונה בחזרה את המחיצה עד לפתח של 10, ואז יוצא שהוא גדר את הגדר מחדש לצורך היקף לדירה, ומותר. כך אמר רב נחמן בשם שמואל, איבאי אלוהו, מה הדין אם הוא לא עשה את זה בפעם אחת? הוא לא הלך ופרץ 11 אמה, אלא פרץ אמה וגדר אותה בחזרה וגדר אמה. אחר כך הוא פרץ את האמה על ידה, הוא גדרה, עד שלאט לאט הוא עשה את זה 11 פעמים. ואז בתוצאה הסופית יש לך פה 11 אמה שבנויים לצורך היקף דירה. אם לא היה אותם, אין גדר, זה פרצה של 11 אמה. מהו? או שנגיד, לא, כיוון שאת כל אחד הוא הוסיף, כשהיה דין היה שם גדר, אז אין כאן שם של גדר חדש. ככה הסתפקו בני הישיבה. אמר לו, אז רב נחמן עונה להם, לא, ואינו דתנן, אפשר להוכיח את זה מהמשנה במסכת כלים. כל כלי בעלי בתים, שיעורן כרימונים. זאת אומרת שכל עוד שלא נעשה חור, שהכלי עץ הזה כבר לא יכול להחזיק רימון, עדיין הבעל הבית הזה חס על הכלי שלו ולא זורק אותו, יש עליו שם כלי. ואחר כך על המשנה הזאת הוא בואי חזקיה, חזקיה הסתפק ושאל קושיה, ניקב כמוציא זית שזה חור קטן וסתמו, ועוד פעם חזר וניקב כמוציא זית וסתמו, עד שכבר היו כמה חורים שישלימו למוציא רימון. מהו? האם נגיד כל הסתימה החדשה הזאת זה סתימה חדשה, הכלי הראשון בטל פה, או שנגיד, כיוון שבכל פעם סתמת את הסתימה הקטנה, אז הכלי נשאר בשמו הראשון. כך הסתפק חזקי. ואמר לו רבי יוחנן, רבי, מי זה רבי? היינו, חזקי, שנית לנו, אתה לימדת אותנו משנה. מה לימדת אותנו? כל כלי, סליחה, סנדל, משנת סנדל. זה משנה בכלים. סנדל, היו רגילים לשים לו שתי אוזניים שתופסים בהם את הסנדל. סנדל שנפסקה אחת מאוזניו ותקנה, נו, עוד לא נורא, עדיין יש פה שם סנדל. והסנדל הזה עדיין תמם מדרס. עכשיו, נפסקה שנייה ותקנה, טעור מן המדרס. עכשיו שים לב מה קרה פה. אמרנו, סנדל בלי אוזן אחת זה לא נורא, עדיין מטמא מדרס. נקראה האוזן הראשונה, אתה אומר, עדיין טמא מדרס? יש עליו את השם כלי הראשון, אבל הוא תיקן עכשיו את האוזן. יש לנו סנדל עם שתי אוזניים. ועכשיו נפסקה האוזן השנייה. אף על פי שהוא תיקן אותה, טעור מן המדרס. למה טעור מן המדרס?
אבל תמה מגם מדרס. מה הכוונה תמה מגם מדרס? הכוונה למרות שפקע מפה שם הכלי הראשון שהוא היה תמה מדרס, אבל רש"י בשבס אומר הסנדל הזה נגע בעצמו, אז הוא סנדל שהוא תמה מגם מדרס. ואתה חזקי אמרת עלה, שאלת שאלה, מה ישנה ראשונה? שלמרות שאוזן אחת נקראה, אתה אומר עדיין זה תמה מדרס לעמה דאורקה עם השנייה, כי האוזן השנייה עומדת. אז גם כאשר השנייה נקראה, נאמר שזה יתמה מדרס דאורקה עם הראשונה, הוא כבר תיקן את האוזן הראשונה. כך שאלת. ומה אתה חזקי התירצת ואמרת לאן עלה? פנים חדשות באו לכאן. למרות שעכשיו כשהאוזן השנייה נקראה, האוזן הראשונה תפורה ומתוקנת, כן, אבל זה לא מקור, זה לא המקור, זה לא הסנדל המקורי, זה משהו חדש. אז מסתכלים על כל התיקונים כדבר חדש. אז אוכנמי פנים חדשות באו לכאן. מה זה אוכנמי? גם בכלי בלבטי, שנהיה חור כמו זית, והוא סתה, ועוד חור כמו זית. בסוף כל הסתימות הם נחשבים דבר חדש. אז הם הצטרפו, ואם הם יהיה סתימות בגודל של כמו ציר רימון, הכלי הזה תיפקע ממנו התומה הראשונה. אז חזקיה כל כך התפעל מהתירוץ של רבי יוחנן, קריא לאילייס דין ברינש. רש"י אומר, אל המלאך, היא כדאמרה, כגון דין ברנש. זה אדם גדול. אז אם כן אומרת הגמרא, כמו שרבי יוחנן פשט לעניין כלי בעלי בתים, אותו דבר לעניין הקיר הזה שנפרץ, עוד אמה ועוד אמה ועוד אמה, אם בסוף זה יצטרף לאחר עשר אמה, פנים חדשות באו לכאן. אומר רב כהנא, רחבה שאחורי הבתים, שהיא לא, אין פתח, הבית לא פתוח אליה, אז זה כמו מחסן, אין מטלטלים בה אלא בארבע אמות, זה לא נקרא הוקף לדירה. ואומר רב נחמן, אם פתח לו פתח, אם הפתח של הבית פתוח לשמה, מותר לטלטל בכולו, כיוון שזה מיועד למגורים, שזהו פתח פתח, כדי שיהיה לו נוח להשתמש בכל מיני חפצים. פתח מתירו, אבל מדגיש רב נחמן, ולא אמרן אלא שפתח, ולבסוף הוא כף. אז ההיקף הזה הוא כף לדירה, אבל הוא כף לא לדירה, ולבסוף פתח לא. אומרת הגמרא, פתח ולבסוף הוא כף? פשיטה שזה יועיל. הוא הקיף אחרי שכבר יש פתח, לצריך את דעית בידרי. יש שם בחצר הזאת גורן. אז הייתי חושב, מהו לתאימה? את הפתח שהוא פתח, עדיין את בידורי פתחה. לא בשביל להשתמש בחצר שימוש של מגורים. קומה שמלון שהגדר הזה שהוא קף לצורך הפתח הוא קף. קרפף יותר מבית צעתיים שהוא קף לדירה. אז מוטל תלטל בו. אבל מה קרה פתאום? נתמלא מים. סבור רבנן למימר שמים הם כמו זרעים דמו, שאם רוב השטח נזרע בזרעים, אז זה פקע ממנו שם שימוש של דירה, ואסור. אמר לו רב אבא, אחוה דרב ברי לרב משרשי, או דרובה ברי לרב משרשי, אורכי אמרי למשמי דרובה, מים שבאים בחצר כנטעים דם, כמו שנטיות לא מבטל את שם דירה פה, ככה מים. הם לא מבטלים שם דירה ושרו. למה? אז אומרת הגמרא, אומר המימה, ורוד אחד זה לתשמישתה. זאת אומרת שזה מים נקיים שראויים לשתייה. וואה, אין לך דירה מעולה מזו שיש לו מים צמודים. אבל לא חזון לתשמישתה. אם המים לא ראויים לשתייה, לא, זה באמת מקלקל את החצר. אומר הבא שהוא דחה זה לתשמישתה, נאמה לו המורון אלא שאין בעומקו יותר מבית צעתיים. בשטח העמוק עשרה טפחים, אין לו גודל של בית צעתיים, אבל אם יש בעומקו יותר מבית צעתיים, אז זה כבר כאילו שטח עשיר בפני עצמו, והוא אסור. הוא כבר לא בטל אל החצר. אומרת על זה הגמרא ולאו מילטי. זה לא נכון, מי דדעה והקריה דפירה. שאפילו שהוא עורם הרמה גדולה מאוד, שהיא יותר גבוהה מעשרות טפחים ומתפשטת על קור. כיוון שהוא כל הזמן משתמש משם הפירות, זה נחשב מגורים. אותו דבר המים האלה נחשבים מגורים. מספרת הגמרא סיפור. העיר רחבה. הייתה רחבה גדולה שהיא מוקפת במחיצה, אבל לא הקיפו אותה לדירה. העיר רחבה דאבוי במקום הזה שנקרא פום נערה. עכשיו, חד גיסה, צד אחד של הרחבה, הווה פתיח למוסה.
היה פתוח לאיזה מבוי של העיר. המבוי הזה היה מבוי מפולש. מבוי עם הרבה חצרות פתוחות לו, ובצד השני שלו פתוח לו שוסו רבי. היו שם מגורים. וצד אחר של הרחבה, חד גיסה, היה בפתיח לשביל של קרמים. רשי אומר שביל של קרמים, דיורין היו בו. היו שם אנשים שגרו שם. ושביל קרמים, לאיפה הוא מגיע בסופו? וסליק לגוד דנהר. בקצה שלו זה שפת הנהר, שעמוק 10 טפחים, וזה נחשב מחיצה. עכשיו, עוד פעם, מה הציור שלנו? יש לנו רחבה גדולה, מוקפת בגדר, אסור לטלטל בה, כי היא לא הוקפה לדירה, ומשני הצדדים שלה, צד אחד, מבוי, העיר, מבוי שפונה לעיר, ונגמר ברשות סורבי, והצד השני זה שביל של קרמים, שנגמר במחיצה. השביל קרמים בעצם מוקף 3 מחיצות. הרחבה גם מוקפת מחיצה. והמבוי שמחובר לרחבה גם מוקף מחיצות. עכשיו, בני העיר רוצים עכשיו לטלטל. רוצים לסדר את הרחבה שאפשר יהיה להשתמש בה ולטלטל בה בשבת. הם לא יכלו עכשיו לפרוץ את הגדר, פרצה יתום 10 ולבנות מחדש, זה היה בשבילהם פתיחה יתום מדי. אומר הבאי, איכן העביד. לעביד למחיצה, גודד דנערה, נעשה מחיצה בסוף השביל של קרמים על שפת הנהר, וכאילו המחיצה החדשה הזאת היא תעשה פה, תעשה לשם מגורים ותכשיר את כל העניין. לא, זה לא טוב. כי כיוון שיש פה שפת נהר, זה כבר נחשב שיש כאן מחיצה. אין נוסין מחיצה לגבי מחיצה. זה שהוספת מחיצה על מחיצה, זה לא נחשב שבנית מחיצה חדשה. ואולי תגיד ככה, ולהביא צורת הפתח הפומד השביל של קרמים. נשים צורת הפתח על פתח השביל של הקרמים. ואז נגיד, כפי שנגיד עוד מעט, מתוך שצורת הפתח הזה נחשב מחיצה, בשביל השביל של הקרמים, הוא גם נחשב מחיצה חדשה אל הרחבה. זה רעיון טוב, אבל יש פה בעיה טכנית. מה הבעיה? כיוון שהשביל הזה הוא צר, והגמלים רגילים לעבור בשביל הזה כדי לשתות מהנהר, התוגמלים שד ינלה, הגמלים יפילו את צורת הפתח, זה סותם להם את השביל. אלא אמר הבאי, נעשה ככה, לעביד לחי הפיתחה דשביל של קרמים. נעמיד שם לחי שעוביו משהו, שלא תופס כלום, הגמלים לא יפילו אותו. דמיגו דמעני לשביל של קרמים, מתוך שהוא נחשב כביכול מחיצה לסגור את השביל של הקרמים, מעניינם אל הרחבה. אומר לרוב, בעייתי לשים פה לחי. למה? כי השביל נגמר בסוף בשפת הנאה. יאמרו, לחי מועיל לשביל של קרמים דאלמה. אנשים לא יודעים ששפת הנאה נחשבת מחיצה. אז אנשים יגידו, תמיד שיש שביל של קרמים, גם אם הוא פרוץ לאיזה קרמלית, יועיל לחי בראשו. אז רוב לא רוצה להסתמך על לחי. אלא אמר רוב, מה יעשו? עבדין אלי לחי לפתח דמוסה. הפתח של המבוי שיוצא מהרחבה, שם יעמידו לחי. וכמובן, בקצה השני של המבוי עשו צורס הפסח, איפה שהוא יוצא לו שוסו רבי. ואז נגיד, דמיגו דמהן אלי לחי למוסה, לעיר, למבוי, מעננם אל הרחבה. ולכן, מה בפועל נרוויח? לכן, ילקח, טלטולה במוסה גופו שרי, כי המבוי יש לו, בצד שלו לו שוסו רבי מצורס הפסח, ובצד של הרחבה לחי. ברחבה גופה שרי, למה מותר לטלטל ברחבה עצמה? כיוון שהרחבה עצמה אין בה דיירים. אז היא לא נחשבת עומדת בפני עצמה. היא בעצם תפלה למבוי. מה תגיד? יש אנשים של השביל שהם יאסרו על הרחבה? לא. הם לא יכולים לאסור על הרחבה ועל בני המבוי. למה? כיוון שאנשי השביל שגרים שם הם מעטים. אז זה כמו חצר קטנה שנפרצה על הגדולה. הגדולה מותרת והקטנה אסורה. עכשיו, מה הדין אבל לטלטל מרחבה למוסה? בעיר עצמה מוטל טלטל, ברחבה לבד מוטל טלטל, מהרחבה לעיר. פליגי בו רבה חבר אביני, 11 ו1 שורי. מנדי שורי דולי כדיורי. אין דיירים ברחבה שיעשו על בני המבוי. לכן זה רשות של בני המבוי. אז אפשר לטלטל מהמבוי לרחבה. ומאן דאסר אומר, לא, אני חושש. זימנין דאה ובו דיורים, אולי פתאום
הבתים שמסביב לרחבה יפתחו את הפתח שלהם לרחבה, ואז הם יהיו, יהיה ברחבה דיירים בפני עצמה, אז כבר לא תהיה בטלה ותפלה אלא מבוי, ויהיה אסור לטלטל, אבל אנשים בראש שלהם, הם כבר זוכרים שמותר לטלטל פה, ואת תהיה לטלטולה, לכן צריכים לגזור. עכשיו, מה עם השביל של קרמים בעצמו? אז זה אומר רשי, שביל לא תקנו אותו. למה לא תקנו אותו? גזירה שהם יאמרו, לך ימועי לשביל דלמה. כמו החשש שרוב הזכיר מקודם. עד כאן דף חוב דלת.